אוהבים אותך, מתגעגעים אליך. יאללה, תחזרו. תראה מה הבאנו לך. נקודת שוקולד. אני סתם פה, אל תתייחס אליי, אל תתייחס אליי. אח שלי, הבאנו לך את פוצ'קה השמן, הוא בדיוק חזר מהמשחק שלך איתו. מה זה חזר? מורן ילדה היום תינוק. חכה רגע. פוצ'קה חזר במאנץ'. לא, אל תביא לי לאכול, אני בא לי להכיר. פוצ'קה חזר במאנץ', בוא הנה. זה בשבילך, אחי. אח שלי, אוהבים אותך. מזל טוב. דניאל, יא מניאק, שונא אותך. אתן לך המון המון מזל טוב, מחכים לך בארץ. כן, אני מת עלייך! ליקר, אח שלי, שיהיה לך המון המון מזל טוב עד 120, מאחל לך אושר, בריאות, אהבה, ים פרנסה, שתהיה מאושר. ויאללה, תחזור כבר לפה, נחנקנו כבר, מתגעגעים אליך, אח שלי. אוהבים ים. אתה יכול לקלל אותו קצת אם אתה רוצה. קלל אותו? עם הפנים היפות האלה, אפשר לקלל אותו? יאללה. פתיחת זבל. נחנקנו כבר. דניאל ימניוק, אני בדרך אליך, אנחנו בעזרת השם נפגש בקרוב, אבל אם לא נפגשנו עד יום הולדת שלך, אז שיהיה לך המון מזל טוב אחי, עד 120, אוהב אותך, מתגעגע אליך ולכני, ותכבוש, תגיע לכל היעדים, תהנה, תעשה חיים, ובעזרת השם נראה אותך. Yom Hulete, Daniel. Escúchame, hijo de puta amargo. Tengo una cosa para decirte. Sos maricón, hincha de River, gallina, hijo de puta. Yom Hulete Sameach. Mazal Tov, un Siman Tov, hijo de puta maricón. La puta re que te parió. אני אוהב אותך, מזל טוב! דניאל היקר, המון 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 עד 120, המון בריאות ואושר ואהבה לך ולכני, אני לא יודע איך היא סובלת אותך, ואת האמת אני לא יודע אם אני יכול לקלל אותך בסרטון הזה, כי אני לא יודע מי יראה אותו, אבל אתה יודע שכל הקללות האפשריות, וכמו שאתה רואה אני בנהיגה, כי אין לי ממש זמן בשביל השטויות שלך, אבל רציתי להגיד לך באמת מעומק ליבי שאני אוהב אותך ואתה חסר לנו בטירוף, ואין דברים כמוך. אני מתגעגע אליך ואנחנו נתראה בקרוב בעזרת השם, ואוהב אותך אחי, עד 120, מתגעגעים ים. ביי אחי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, דניאל. דניאל, אנחנו אוהבות אותך, אנחנו חושבות עליך כל הזמן. כל הזמן, ומתגעגעות אליך, ומאחלות לך המון המון מזל טוב. ואנחנו אוהבות אותך, ושיהיה בהצלחה, בבריאות, ותחזור אלינו, כבר תבוא לחתונה שלי, דניאל. כן, תבוא, אל תבוא, לא משנה, בכל מקרה אנחנו אוהבות אותך, והמון המון נשיקות, וכן דש חם חם חם. חני, אוהבים אותך. Love you. לב ביחד. אוי, זה סתם. היי דניאל. היי דנדוש. מה קורה? אני בדיוק מסתדרת פה, אז אוללה. רצינו להגיד לך שאנחנו אוהבים אותך. מזל טוב בחיים. והמון מזל טוב. ואתה וחני תעשו שם חיל. רגע, לא, אבל תגיד קודם כל שהם חסרים לנו פה. הם חסרים לנו מלא, כאילו, אלה. במיוחד בתאילנד, שתדע לך, תפור עליך. אז לא נחפור יותר מדי, אנחנו אוהבים אתכם, ויאללה, שיהיה מאוד מזל טוב. דניאל רמזי, הזבל, שיהיה לך המון המון מזל טוב, עד 120, שתיחנק, בעזרת השם, שתתחתן ותביא ילדים ותבוא לארץ, נעשה לך חגיגות, אוהב אותך ים, נשיקות. דניאל, כפרה עליך, מזל טוב, אוהבים עד 120 שנות באז, יא מניאק, שתצליח, שתזכה לחיים ארוכים. זהו, אין לי יותר מה להגיד, סך הכל אוהבים אותך, תלמד שחק כדורגל קצת וזה. למה אתה לא מסתכל למצלמה? רגע, נתרגש, תן לי רגע את זה. חוץ מזה יש לי משהו קטן ממני אליך, כרוב אדום, עגבניות שרי,
בצל. יכול להיות האחמה של הביסטרו הבא או לא? יאללה, יאללה, מזל טוב כפרה עליך. דניאל, אח שלי היקר, אוהב אותך עד 120, המון מזל טוב, החבר הכי טוב שלי באמריקה. שפע של בריאות, הצלחה, פרנסה טובה, אוהב אותך אח שלי, תן בראש, דבר איתי, ביי. מזל טוב, אוהבים אותך פה בארץ, נגיד הכל, כבר באים לביקור, נכין את השולחן, אוהב אותך. דני היקר, יום הולדת שמח אח שלי, מזל טוב, עד 120, מאחל לך את כל האושר שבעולם. מהפסגה שאתה נמצא עכשיו, רק תמשיך לעלות, לעלות ולעלות. אנחנו מחכים כבר לאחיינים ממך ומחני, מתגעגע לך הכי הרבה בעולם, מחכה שתבוא.